תמשיכי. וכאשר האדם מתבונן על הרצון עצמו, הוא מבין שבעצם גם הרצון עצמו הוא ישות מורכבת. הבנתם כאינסטינקטיבית מה זה אומר, שמה עכשיו צריך לעשות? לפרק את הרצון עצמו. כן. והתהליך הזה, בן אדם צריך לעשות אותו בכל דבר בדבר בחיים שלו, כל תהליך ותהליך בעבודה, בפה, בשם. רגע, מה אני חייב לעשות ומה אני רק יכול לעשות או לא? קודם כל תתחיל עם הדברים שאתה חייב לעשות. משימות כאילו ביום יום, יש לך איזה, קודם כל, מה אני בטוח חייב לעשות? כמו נקרא, מה השאלות חובה במבחן? בוא נתחיל מהשאלות חובה. קודם נעבור לשאלות רשות. ובדיוק אותו תהליך. תחדד את זה. תחדד את זה. אתה לא חייב לעשות כלום, באופן יחסי אליך, אתה מרגיש שאתה חייב. לא, לא, ביום יום, מה זאת אומרת חייב? לא באופן מוחלט, באופן מוחלט אתה לא חייב כלום. אני באתי לומר שהתהליך הזה, שאומר, תפרק כל דבר למחויב ואפשרי, ותתמקד במחויב ולא באפשרי, הוא נכון לגבי כל דבר. לדוגמה, יש לך עכשיו 100 שקל, ואתה צריך לקנות אוכל. קודם כל תבדוק מה אתה חייב לקנות, מה אתה חייב לאכול השבוע. ואחר כך, בשאר הכסף, תבדוק, טוב, עכשיו נשאר לי זה, מה אפשרי, מה אני רוצה בבינה? יש לך רשימה ארוכה, נגיד באח הגדול, יש לו רשימה ארוכה של מצרכים. עכשיו, מה מחויב לאכול השבוע ומה אפשרי? אז קודם כל, תלך על המחויב. אחר כך מה שישאר לך, תבדוק מה אתה רוצה או לא רוצה, מה אפשרי. כל דבר, מה המחויב, מה אפשרי, מה חשוב יותר, מה חשוב פחות, סדרי עדיפויות. אבל מה אני, כאילו, מה, איזה רצון יותר חשוב בשבילי, ואיזה רצון פחות חשוב בשבילי? בדיוק, בדיוק. וככה אני מודדת מה הרצון. בעבודה שלך, בעבודה שלך, לדוגמה, לדוגמה, בעבודה. נגיד, אומרים לך לעשות משהו מסוים. יש לך דברים שאם לא תעשי אותם, אי אפשר לסיים את הפרויקט, ויש דברים שגם אם לא תעשי אותם, אפשר לסיים את הפרויקט. אבל אם תעשי אותם יהיה יותר טוב. אז איפה עיקר המאמץ שלך צריך להיות? בדברים שחייב לסיים אותם. סדרי עדיפויות. לפני שאני משקיע את המשאבים שלי בצ'ופצ'יק שם, קודם כל בוא נסיים את המבנה עצמו, נכון? אז אותו דבר. אפשרי ומחויב. אותו דבר, בדיוק. בדיוק אותו דבר. עכשיו, אם תהיה חכם בגשמיות, תמיד בסוף גם את זה. אבל אם אתה גם ביום יום כמו טיפש, אתה הולך ואתה קודם כל קונה את מה שאתה רוצה לפני מה שאתה צריך, אז אתה גם לא בודק את המחויב, אתה קודם בודק את האפשרי. פנימי או חיצוני? הלאה.